תת שין למד גימל. פתחו כולם לכבוד האכסניה ודרשו. פתח רבי יהודה, ראש המדברים בכל מקום, בכבוד התורה, ודרש. אם כן, תת שין למד ג' אחרי החורבן התאספו בכרם ביבנה החכמים וסיכמו לקראת העתיד, כולל לקראת הגלות, הכללים של לימוד תורה. דרשו בכבוד האכסניה, כרם ביבנה, ודרשו, מה אכפת לכבוד האכסניה? זה יפה מאוד כבוד האכסניה, ודאי תמיד צריך לכבד את האכסניה, אבל מה זה הנושא שלנו? נוסף לך, פתחו בכבוד האכסניה ודרשו. כלומר שהדרשה הייתה קשורה לכבוד האכסניה. ופתח רבי יהודה, ראש המדברים בכל מקום, בכבוד התורה. נו, בוודאי כבוד התורה. מה זה, על זה צריך לדבר? תלמידי חכמים מתאספו פה, כל חכמי ישראל גדולי הדור, וצריך לדבר על כבוד התורה? הם לא יודעים מה זה כבוד התורה? אני מבין, צריך הדרכות, נלמד בעיון, נלמד בבקיאות, אבל כבוד התורה. וכן, נשאלנו שלוש שאלות. א', למה דרשו בכבוד האכסניה? אני יכול לומר תודה, אבל אסור לדרוש. למה לפתוח בכבוד האכסניה? פתחו כולם בכבוד האכסניה של הבית ודרשו. מה זה קשור להדרכות של התורה, האכסניה? ג', למה דיברו בכבוד התורה? שזה דבר פשוט. תשובה, מתוך שהנטייה לאחד הקצוות אינה נכונה. ידוע דבר הרמב״ם, תמיד צריך ללכת בדרך האמצע, לא צריך להיות קיצוני בשום דבר. על כן ראוי לחבב יישובו של עולם. צריך לחבב אנשים שעוסקים ביישובו של עולם ואת המקצועות האלה. מה זה לעבוד? צריך ללמוד תורה וצריך לעבוד. שני הדברים הכרחיים. לא יעלה על הדעת שכולם ילמדו תורה. זה יהיה חורבן האומה. וגם לא יוכלו ללמוד תורה, כי צריך לאכול. גם לא יעלה על הדעת שכולם יעבדו ואף אחד לא ילמד תורה. זה יהיה גם חורבן האומה. זה חורבן וזה חורבן. שני סוגי חורבן. ולא להיות קיצוני, לא בזה ולא בזה.
טוב, לא ניכנס פה לפרטים, כמה צריכים ללמוד, בעם ישראל, כמה יהודים, כמה אחוזים לעבוד, ויהודי, איך יהודי יודע, אם הוא צריך ללמוד, זה לעבוד, וגם השעות, זה פרטים. אנחנו מדברים על העיקרון, שבאומה צריך עובדים, וצריך לומדים. כל מה שכתוב, לסמל, תורה ועבודה. צריך אנשי תורה ואנשי עבודה. ולא להיות קיצוני בזה. הנטייה לאחד הקצוות אינה נכונה. על כן ראו לחבב יישובו של עולם. אומנם אנחנו עושים פה כנס לכבוד התורה, אבל לא סיבה לזלזל, חס וחלילה, במי שעובד. הם מחזיקים את האומה. ועוסקים בו יישובו של עולם, והיהודים העוסקים בעבודה, מתוך שעל ידם של היהודים האלה יוכלו להחזיק מעמד תלמידי חכמים מיירי אור התורה. אם לא יעבדו, אם מדינת ישראל לא תהיה עשירה, היא נעשית כל שנה יותר ויותר עשירה. התל"ג 46, אתה יודע, זה תוצר לאומי גולמי לנפש. כל התוצר חלקי אזרחים. 46 אלף דולר לשנה. ממוצע, 46 אלף דולר, יותר מאנגליה, יותר מצרפת, פחות מגרמניה, גרמניה 48, אבל גרמניה זה יורד, כל מדינות אירופה זה יורד, ואצלנו זה עולה, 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 בזכות מה? בזכות הייטק, וגם בזמן האחרון, בזכות הגז. אנחנו מוכרים גז, גם למדינות ערב. לכן פתאום הם החברות שלה. חברות של הגז. גז חיש ונעופה. אז אתה צריך כסף. ולמען. הרי הם ערך התורה עצמה. אבל גם צריך להרים את ערך התורה. לא צריך לשקוע בקיצוניות ההפוכה, לומר, באמת, ככה אתה אומר, מדינת ישראל, 46, ולפני 20 שנה זה היה 12,000, פבום, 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 עולה, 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 עולה. כל העולם זה יורד, חוץ מפה, בארצות הברית. להבדיל בינינו. אם כן, אז אולי נעזוב את הישיבה ונעסוק בהייטק. חסרים בארץ 15,000 מהנדסי הייטק, כי זה מצווה גדולה, מצוות יישוב הארץ. נכון, נכון, מצווה גדולה, זה מצווה גדולה וזה מזה וזה. לא להיות קיצוני, לא בזה ולא בזה, בסדר. לבעל ולמען הרם את ערך התורה עצמה מצד אורה וקדושתה בלב עוסקיה. יחד עם זה, מי שעוסק בתורה, במיוחד אלה שנמצאים שם בישיבה, קרן ביבנה, בכנס הגדול, לדעת ערך התורה עצמה מצד אורה וקדושתה בלב עוסקיה. התורה, מה זה מביא התורה? אורה וקדושה.
זהו. אתה צריך לא ללחם לבדו יחי אדם, אלא גם על הוראה וקדושה. ולא רק על הוראה וקדושה יחי אדם, גם על הלחם. לעתיד לבוא, אומר הרמב״ם, בסוף הלכות מלכים, כל עם ישראל ילמדו תורה, וזהו. טוב, בסדר. מה נאכל? המעדנים יהיו מצויים כאפר. יהיה ברכה בעולם, או בגלל התפתחות טכנולוגית, או בגלל ברכה מן השמיים, או משולב שניהם. טוב, אבל עוד לא... עוד רגע. הוא אומר, זה יהיה לא בימות המשיח, אלא בסוף ימות המשיח, סוף, בשלבים מתקדמים של ימות המשיח, לא בתחילת ימות המשיח. תחילת ימות המשיח כתוב, החז"ל מביאים את הפסוק, לא יחדל אביון בקרב הארץ. כלומר, בתחילת ימות המשיח יהיו עניים. אז מה הוא יעשה? הוא עושה דברים אחרים בינתיים, יותר דחופים. מה, יש דבר יותר דחוף מאשר לא להיות עני? כן, מה? להיות חי. עשה רעיון מבריק. ולחסל את האויבים. זה יותר דחוף מאשר לפתור בעיות של עוני. אבל אחר כך גם זה ייבדר. לבעל, מה? לא לחשוב שהתורה היא אמצעי. הגוף הוא אמצעי לנשמה. לא הנשמה אמצעי לגוף. לא, כל המקצועות של יישובו של עולם הם אמצעי. המטרה העצמית זה אורה וקדושה. אבל אי אפשר להחזיק אורה וקדושה אם לא יהיה אוכל בגוף. אבל התורה היא לא אמצעי. לבעל יתה ליבם לפרוש גם הם לעסוק בדרך אחרת. אל תגידו, טוב, נעזוב את הישיבה ונלך לעבוד, כי זה חשוב מאוד לעבוד. זה נקרא כבוד האכסניה. כבוד האכסניה, לא? עובדים. אז אולי נלך לעבוד, נלך לעסוק בהייטק. ולהסתפק בהחזקת ידי אחרים. ואנחנו נעבוד וניתן כסף לישיבות. טוב, טוב. אני אעסוק בהייטק ותן כסף לישיבות. מה, זה לא יפה? זה לא טוב? זה טוב מאוד, אבל גם צריך מי שילמד בישיבות. אי אפשר שכולם יעבדו ויתנו את כסף לישיבות, בישיבות אף אחד לא ילמד. צריך לדרוש בכבוד התורה. לכן תירצנו שלושת הקושיות. קושי א' הייתה, למה דרשו בכבוד האכסניה? כי מאין כמכין תורה. למה פתחו בכבוד האכסניה ודרשו? כי רצו להסביר את האיזון שצריך גם יישובו של עולם, גם לימוד תורה. ולמה דרשו בכבוד התורה? שאלנו. מה, הם לא יודעים? הם יודעים, אבל אולי יגידו. נעסוק בהייטק. במקום לעסוק בשור שנקח את הפרה, ואין לי שור, אין לי פרה, נעסוק בהייטק. לא נכון. לתורה יש הערך עצמי של אורה וקדושה. הנטייה אבל בכל זאת יש שאלה. למה צריך לדבר על החשיבות של לעבוד?
לדבר על החשיבות של לימוד תורה צריך, כי זה מזולזל. היה מזולזל, היום מזולזל. אבל ללכת לעבוד זה לא מזולזל. כל בחור, כן, אני אלך לעבוד, אני אלך לצבא, אני אלך לעבוד. כדי שילמד תורה, הוא צריך לשכנע. טוב, אני מוכן ללמוד יומיים. לא, שנה, לא, אולי שנתיים, אולי שלוש. אולי תלמד 10 שנים, אני מה, אני מטורף? הוא לא מבין. כי אורה וקדושה, זה כזה אברירי. אבל יישובו של עולם, תל"ג 46,000 דולר לשנה, זה משהו טוב. זה מצווה גדולה. מדינה חזקה. אז למה אני צריך לעורר לעבוד? כן? החרדים יש מקומות שבאמת זה ככה, מי שהולך לעבוד מרגיש מזוזם. יש מקומות ש... יש מקומות, נכון. עברו לקיצוניות הפוכה. שכולם צריכים לעבוד עכשיו, ללמוד. אצל החסידים עובדים. לפעמים זה מטעה, כי הולך עם מקבעת ומעיל ארוך. אז אתה חושב שהוא תלמיד חכם, לומד תורה כל היום. לא נכון. זה הלבוש. הוא לא תלמיד חכם. כמובן, קובעיתים לתורה הרבה, אבל הוא עובד. אצל המתנגדים יש לחץ יותר חריף. הלחץ התחיל, אולי יש אומרים החזון איש, הוא אמר שבשואה נהרגו המון תלמידי חכמים. ואנחנו חסרים תלמידי חכמים. ולכן זה עת לעשות לשם, ללמוד, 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 ללמוד. ומי שלא לומד, כמו שאתה אומר, הוא מזולזל. אז שוב עברו לקיצוניות הפוכה. אבל פה, למה ראו צורך כבוד האכסניה? תשובה. הנטייה ליישוב העולם צריכה להתעורר, אני צריך לעורר אנשים לעסוק ולעבוד ביישובו של עולם על פני הנרדפים והחלושים שעלולים להיות נוטים מצד קשי יומם אל קצה המיוס מידי עולם. כלומר, אדם לפעמים הוא כל כך מיואש, הוא לא רוצה לעבוד. בשביל מה לעבוד? ממילא אני אני. ממילא אני חולה. אז היו הרבה צרות, הרומאים, וחורבן, וגלות. יש אנשים קבצנים. הם יכולים לעבוד. אין להם מחלה. ומי שיש לו מחלה הוא מקבל מקופת חולים. אז הם גם שנים. זה אופי כזה. אופי חולני. הוא לא מסוגל לעבוד. סיפור אמיתי. אחד אמר לאחיו, למה אתה מקבץ נדבות בכותל? אני עשיר. אני נותן לך 100,000 דולר לפתוח חנות ותתפרנס. אמר לו, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. מה תגיע למקומו? מה? תבוא איתי יום אחד לקבץ נדבות ואחר כך זה דבר. בושה וחרפה, אבל מה הוא לא יעשה בשביל אחיו? יושב, אמרו, עד 5. יושב, מקבץ נדבות. ב-5 אומר לו אחיו, השיר, נו, יאללה, זזים. אז בדיוק מתקרבת קבוצה של אמריקאים עשירים. אז הוא אומר לו, רגע. אתה רואה? אחרי יום אחד אתה כבר חולה. יום אחד. זה מחלה.
שיכול להיות מסיבות שונות. ופה הוא לא מדבר על קבצנים, אומר אדם, הם נרדפים, חלושים, קשי יומם, אז הם יושבים ולא עושים כלום, מיואשים. לא, אל תתייאש, תפוס את עצמך בידיים, תעבוד, נמצא לך עבודה, וכן הלאה וכן הלאה. איך קוראים לזה? מובטל. לא, לעבוד. אז כן, ראוי להם להעריך את ערך יישובו של עולם. לכן זה חשוב שהחכמים האלה שמתאספים בקרב ביבנה יסבירו שזה חשוב לעבוד ולא להיות בטלן. הרבה נוער גם בארץ, במערב ובארץ, הוא בטלן. גומר בגרות. טוב, אחרי המאמץ הקשה הזה, טיול בעולם, טיול בסין, טיול בהודו, טיול באמריקה. גמר טיול, חוזר. הוא לומד רפואה סינית על ידי פרחים. שזה שטויות. אחר כך, עוד איזה טיול, כי הוא למד קשה. אחר כך, עובד במכירת עיתים שכותבים משני הצדדים, שטויות. ואחר כך לומד תרגילי נשימה. אחר כך עושה טיול, כי הוא עבד קשה, וככה מורח את החיים, הנוער במערב. חוץ מארץ ישראל, יש בית ספר טוב שנקרא צה"ל. נכנס לצה"ל עצלן, בטלן, יוצא מצה"ל בן אדם. זה מחקר של אדם ששכחתי שמו, סוציולוג כלכלי מפורסם באמריקה, שכתב ספר, זה ישראל אקונומי, A miracle, a startup nation. הכלכלה הישראלית נס, מדינה בזינוק. הוא לא פרו-ישראלי, הוא פרו-אמריקאי. אבל הוא אומר, אם הם עושים, למה שאנחנו לא נעשה? If they can do it, we can do so. We can do better. ובניתוח הזה, הוא אומר, זה בזכות הצבא. על פי רוב, מדינה שיש מלחמה, זה מבריח משקיעים. פה זה לא מבריח משקיעים. הצבא עושה אנשים רוצים. טוב, זה לא הנושא כרגע, אבל אסביר שבטלנים, יש בטלנים בגלל מצוקה, אויב של האויבים וצרות וזה. ויש בטלנים בגלל פינוק נפשי, בטלן. בבית ספר לומדים להיות בטלנים. זה בית ספר לבטלנות. לומדים 4-5 שעות ביום, עם הפסקות באמצע, פלוס 2 חודשי חופש. פלוס חופש חנוכה וחופש פורים ושבת הארגון וחודש הארגון ויום שישי וזה וזה וזה. מורידים כל הזמן רמת הלימודים, עושים כל הזמן הלימודים יותר קלים. במקום לשבור את הראש יש לו גם תלמיד מחשב. 2 ו-2 כמה זה? 5. לוחץ על כפתור 5, ארנב עושה לו 8, 4, קוקו. לעצלנים ובטלנים. בית ספר לעצלנות ובטלנות. לא רק בארץ,
בכל המערב. לא, לא מדבר במזרח, שם לא לומדים, הערבים לא יודעים לקרוא. אז הוא עצלן, דתלן. הוא לא אשם התלמיד. זה המסגרת שיש. זה ההורים. ההורים אוהבים אותו, מפנקים אותו. הוא לא עושה כלום. יושב לו בבית, כמו פחה, כמו נבב. לא עושה כלום, לא שוטף כלים, לא שם כלים בכיור. כל החדר שלו מלא לכלור. זה החינוך של ההורים. עדיין צריך לאהוב את הילדים, אבל לא לחנך בטלנים וצלנים. הבנו. אם כן, אז כן ראוי להם לריחת הרישובו של עולם. כשמוצא את תעודתו מצירוף התורה, נתקן את הידו. ידידי היקר, לך לעבוד. לך ללמוד מקצוע. יש בארץ קורסים. חינם. פלוס מלגה. לכל מיני מקצועות. פלוס ההבטחה שימצא עבודה. כי הקורסים האלה זה במקצועות שצריכים אנשים. יש מדינות. מקבלים ביטוח לאומי גבוה, צרפת. כמה אלפים לכל ילד. יש אנשים, יש הרבה ילדים, מקבל 30,000 שקל לחודש. 30,000 יורו לחודש. לא סוף. סכום לעתק, לתק. הוא לא עושה כלום. הוא לא עבד שנייה כל החיים. בטלן. פעם הורידו את הביטוח הלאומי בצרפת, הם עשו הפגנות אלימות. הם לא עבדו אף פעם. הנער הזה לא עבד אף פעם. הפילוסוף הגרמני שופנהאואר היה אשר, אבא שלו היה אשר מופלג. היו לו רשת חנויות בברלין. כשהבן שלו הגיע לגיל 16, אמר, אני לא נותן לך כסף כיס. אתה רוצה כסף כיס? לך לעבוד. מה אני אעבוד? נח שליחויות, חנויות. אתה יכול לעבוד חנויות שלי. לא אתן לך גורה אחת. אתה תעבוד. יפה מאוד. פעם פגשתי מיליארדר, שיש לו 7 מיליארד דולר. נתתי לו יד, נתן לי יד, לא רחצתי את היד שבועיים, חשבתי, אולי יצמחו דולרים, לא, לא יצמחו. והוא נותן כסף לכל מיני מקומות, חוץ מלבן שלו. הוא נותן לו, תן לך כסף, אתה תעבוד. יפה מאוד. אחרת הוא יצא מפונק, בטלן. אם כן, צריך לעודד את האנשים השבורים בחורבן. חורבן, הכל אבוד, נשכב בבושתנו ונבכה. לא נכון. צריך לתפוס את עצמו בידיים. הרבה פעמים זה עבר על עם ישראל. גירושים, כל הבית נגנב, הכל נגנב, הוא זרוק, בלי גרוש בכיס. לא מתייאש. צריך לעבוד, צריך לעבוד. צריך לומר את זה, צריך למחנך את האנשים. לא מתייאש, זה לא סוף עם ישראל. כשמוצא את תעודתו, זה התעודה שלו, האיות שלו על האדמות לעבוד, כמובן בצירוף התורה מתקיימת על ידו.
انت شايف بطلان ללמוד תורה, לך לעבוד ותן כסף לישיבות. לעומת זה המוצלחים שזכו גם לשלוות עולם הזה, עד המוצלח, תמיד יש מוצלחים, תמיד יש עשירים מופלגים, גם במדינות מאוד עניות בעולם. אני יודע, וייטנאם, תל"ג 300 שקל, כלומר בממוצע אדם מרוויח שקל ליום, בממוצע. גם להם יש עשירים מופלגים, מאוד מאוד. אדם הוא מוצלח, הוא זכה לשלוות עולם הזה, לא חסר לו כלום, כל הכיסים שלו מלאים מטבעות זהב, יוכלו להימשך. אחרי עסקים חומרים שלא שם לכבוד, נעשה בעסוק בעסקים. לא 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 לא, ראוי להם לחזק נפשם ונפש בני גילם. בני גילם הכוונה קבוצה שלהם, ביתרון התורה ברוב המותר. לפעמים יש תלמידים באים ללמוד בישיבה, הורים מאוד עשירים ומוצלחים, אז יש לחץ עצום עליהם שטוב ילמדו תורה כמה שנים, יפה מאוד, וגם הם תורמים כסף, יפה מאוד, אבל יבוא, תבוא למפעל, תבוא, וזה מיליונים, וזה לחץ כבד. אם האבא הוא חצי נגר, מביח ברבע גרוש, טוב שילמד תורה. ואני לא מרוויח כלום. אבל לפעמים הוא עשיר, הוא רוצה שהבן יעבוד אצלו. לא, לא חייב להיות. תורה זה יותר חשוב. שוב, מבינים, לא להיות קיצוני. לפעמים צריך לשכנע בן אדם לעבוד, לפעמים צריך לשכנע בן אדם ללמוד תורה. אדם שלא רוצה לעבוד, לך לעבוד. אדם שלא רוצה ללמוד תורה, לך ללמוד תורה. אני רוצה לעבוד, אתמול אמרת לעבוד. תלוי. כתוב מורה חגיגה דף דלת ודפה, דברי חכמים כדורבנות, שמכוונים את הפרה. יש פרה שחורשת, צריך לחוש ישר. יש דורבן. אם היא פונה ימינה, הקיצה שמאלה. פונה שמאלה, הקיצה ימינה. צריך ישר. על כן, להיות אז בעת הרעי, חורבן נורא ביום. ששלטה רומי בעברת זדון על ישראל. לא רק שאיבדנו עצמאות, אלא השליט היה רשע ומרושע. בבבל גם היינו לא במדינה שלנו, אבל הבבלים הם היו אנשים ליברליים, אבל הרומאים רשעים אכזריים. כי מסופר בשבת, כלל החכמים נרדפים. גם החכמים היו נרדפים. ולכן הרבה חכמים, בלית ברירה, עזבו והלכו לגור, ללמוד תורה בבבל. פה אי אפשר היה ללמוד, אי אפשר היה. וחטפו מי שלמד תורה. רק בודדים נשארו. הכל בצור, היו פה רדיפות עצומות. ולכן, דרשו דווקא בכבוד האכסניה, לכבד את האכסניה, לכבד את האנשים העובדים, לעורר להם לאהבת הבריות ומניעת ההתרחקות מאנשי המעשה ובעלי לחוץ. כלומר, אתם לומדים תורה, אל תלכו עם אף למעלה. כמו שאמרת, החרדים, הוא עובד, ביזיון, אמר את הרג, לא לומד.
שהרבה חרדים לומדים מישיבות של חרדים, והם לא, לא רואים בזה יהודם, אבל אין להם ברירה. ולכן, נגיד, גומרים ללמוד עד שש, ושש, הכולל מתרוקן, לא נשאר אף אחד. זה לא כמו פה. גומרים באחת, קמים, כי הם לומדים מצד ההכרח וכולו. פה אנשים לומדים כי אוהבים ללמוד. אנחנו לומדים כל הזמן. פעם כשלמדתי בישיבת מרכז הרב, ודבר איתי בזה עניין בן דוד שני, חרדי מבני ברק. טוב, הוא התעכב, אמר, זה מאוחר בלילה, אני יכול לישון בחדר שלך. בבקשה. בבוקר הוא אומר, אתה יודע מה? בישיבת מרכז הרב לומדים תורה. אמרתי, אלא מה חשבת? ב-11 בלילה, 12 בלילה, 1 בלילה, לומדים תורה. בוודאי, זה ישמע מה חשבת. אצלנו אומרים שפה רק מדברים כל היום לאומיות. נפל מן הכיסא. זה לא שיותר צדיקים, אלא מי שלומד זה בגלל שיש לו תשוקה ללמוד. שם יש שלומדים בגלל לחץ והכרח. אחרת, הוא לא יזכה להערכה. הוא לא ימצא שידור. הילדים שלו ימצאו שידור. הוא יהיה מזולזל בחברה. אז הוא לומד. אבל המינימום. אז הוא אומר, דרשו בכבוד האכסניה. לעורר ליבם לאהבת הבריות ומניעת התרחקות מאנשי המעשה ובעלי הרכוש. לא לזלזל באנשי עבודה. לא לזלזל באנשי הרכוש. אלה חשובים, אלה חשובים. הנה, בגמרא ברכות דף י"ז. אני בריאה בישיבה וחברי בריאה בשדה. אני מלכתי בעיר, מלכתי בשדה, אני רץ, הוא רץ, אנחנו משכימים, לא משכימים. שמא תאמר, אני מרבה והוא ממית, אני שווה והוא לא שווה. לא, אחד המרבה, אחד הממית, מלבד שהחבני בו שמיים. כשהייתי ילד פעם, טיול, בישיבת כרם ויבנה. אחד שאל, מה זה שם? זה קיבוץ יבנה. זה קיבוץ יבנה. אחד שאל, לא יודע מה זה קיבוץ. מה זה קיבוץ? עובדים. ככה מתייחסים. אני לא אמרתי שזה הקו של ישיבת כרם ויבנה, אבל מישהו ככה אמר, זלזול. מה זה זלזול עובדים? אתה חושב אפשר לקיים מדינה בלי לעבוד? כי אני רצה לשאול. מה קשור למה? מה זה קשור לדרשה הזאת שקוראים לאכסניה לשלטון של רומים? כי כשיש שלטון ואנשים מסכנים, יש להם נטייה לשבת ולא לעשות כלום, מרוב ייאוש. לא, תתפוס את עצמך בידיים, לך לעבוד. גם תחת שלטון רומאי לך לעבוד. לא, אמרתי, הרבה פעמים היו גירושים ליהודים, איבדו כל עולם. אז יש נטייה לשבת מיואש. לא, מה נעשה? גנבו לך את הכל. לך לעבוד. ורבי יהודה, שהתעלה לגדולה על פי המלכות, הרומאים מינו אותו בתפקיד בכיר. כי מבואר בגמרא, שבת, למד ג' עמוד ב'. ראה ראשית לו לחבב יותר את הצד הרוחני,
כי הוא דווקא בעל תפקיד פוליטי. אז אם זאת אומרת, אתה רואה, הרב הזה הוא פוליטי. לא, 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 אל תתבלבל. הוא קיבל את התפקיד הזה כדי שהרומאים לא יעשו עוולות. אז הוא היה ראש המשטרה מטעם היהודים, מטעם הרומאים על היהודים. כי הרומאים הענישו, הרגו. ראש המשטרה, הוא לא עושה את זה, כי זה הייעוד שלו, זה מסירות נפש. אז אפשר לומר, גם אנחנו נהיה פוליטיקאים. לא, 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 לא. ראה ראשית לא לחבב יותר את הצד הרוחני, את אור התורה עצמה. דווקא הוא, כתוב, פתח רי ראש המדברים בכל מקום. מה זה ראש המדברים? כי הוא בעל תפקיד, הוא ראש המדברים. אז ראש המדברים, הייתי אומר, שהוא יגיד, חבר'ה, תעסקו בפוליטיקה. לא, הוא ראש המדברים, הוא הסמכות הפוליטית הגבוהה, הוא אומר, ואני אומר לכם, צריך ללמוד תורה. לבל יימשך במאומה, הוא בעצמו, אחר גדולתו וכבודו מהמעלה של תורה, כרגע. הוא עלול להיגרר, זה גורר, לא, לא, לא להיגרר. אמנם אני פוליטיקאי וזה, שאף אחד לא ייגרר ושאני לא ייגרר. כי כל החפצים לא ישנו בה. כל החפצים, כל הרצונות, כל האידיאלים, זה לא שווה לימוד תורה. אבל קודם אמרנו שזה שווה לעבוד. ודאי זה שווה לעבוד, אבל זה שווה פחות. ודאי צריך גוף. בלי גוף הנשמה נופלת, אבל הנשמה שווה יותר מהגוף. הפנים שווה יותר מהחוץ. האורה והקדושה שווה יותר מהכסף. ערך הכרם היה גם כן מכוון. עכשיו הוא אומר עוד פירוש שמתחבר לפסקה הקודמת, שהספקתם לשכוח, היה בכן מכוון נגד אכסניה מחזקת את התורה בגופה של תורה. אם כן, יש תורה ויש גופה של תורה. כלומר, תורה זה לימוד תורה, גופה של תורה זה אנשים שעובדים ומחזקים את התורה. כן, העניינים העינויים והדעות שהם שורשי התורה ונשמתה של תורה מיוחדים לכבוד התורה, והמעשים הם אכסניה של תורה, שלא ימצאו הדעות מעמד בטוח קיים קים על ידם. קודם למדנו שבכרם אפשר לאכול ענבים, מוכן ענבים, ואפשר יין. אותו דבר בתורה, יש מצוות, שולחן ערוך, זה מותר, זה אסור, זה ענבים, זה גופה של תורה. ויש ינה של תורה, לימוד אמונה. צריך גם זה וגם זה. אם אתה לומד רק הלכה, בלי ללמוד אמונה, חסר הפנים שמחזיק את הכל. אבל אם אתה לומד רק אמונה, ולא לומד, ולא לומד הלכה, ולא מקיים הלכה, אז כל האמונה שלך זה פורח באוויר. לכן זה אכסניה. המצוות, הגמרא, זה האכסניה של לימוד אין היה. אתה צריך גם זה וגם זה. יכול להיות גם פה שתי קיצוניות. לומדים רק הלכה גמרא, צריך ללמוד אמונה. או אתה אומר, לא רק לומד אמונה. מחשובניק. לא נכון. צריך להיות למדן גדול בגמרא. נראה במילים. איך הכרם היה גם כן, כי עד עכשיו דיברנו מה זה הכרם, זה אנשים שעובדים, אנשים שעובדים הם מחזיקים אנשים שלומדים. עכשיו הוא מציע פירוש אחר, דרוש, איך הכרם היה גם כן מכוון, נגד אכסניה המחזקת את התורה וגופה של תורה. האכסניה מחזקת את התורה והיא גופה של תורה. כן, העניינים העיוניים והדעות, לימוד אמונה,
שהם שורשי התורה ונשמתה ואורה של תורה, מיוחדים לכבוד התורה. זה, ופה אתה רואה את הערך הגדול של התורה במעשים, מצוות, שולחן ערוך, גמרא, ומחסניה של תורה, שלא ימצאו הדעות מעמד בטוח קיים, כי אם על ידם. אם אתה רק לומד דברים באוויר, הכל ייפול. אבל גם אם רק עושה, ויש לך חולשות באמונה, זה גם ייפול. אתה צריך גם את זה, גם את זה, את זה. שתיים, שלוש שורות, דרוש, שמתחבר לענייננו. עד כאן היום.